מה היצר הרע רוצה? לייאש אותנו. ברגע שיצר הרע מייאש אותנו, אנחנו כבר בידיים שלו, זהו נגמר. הוא לא צריך יותר מזה. תראו, היה סיפור, כן, שהמשילו את זה, שהשטן, כן, השטן שולח את השלוחים שלו, שזה היצר הרע, שולח אותם להכשיל את הבני אדם. ובסוף יום כולם חוזרים, וכל אחד אומר, מה הוא עשה היום? בא יצר הרע של רבקה, אומר, תקשיבי, אני היום, ברוך השם, הכשלתי את רבקה בלשון הרע. כולם מוחאים לו כפיים, אשריך, אשריך, אשריך. בא יצר הרע של ראובן, אני היום הכשלתי את ראובן בגניבה, הוא גנב כסף. כל הכבוד, אשריך. אני הכשלתי את שמחה בכיבוד הורים. ואז בא מישהו, אחד היצר הרע, אומר היצר הרע של אלי, הוא אומר, אני היום הכנסתי את אלי לייאוש. ואז כולם מתחילים לשיר לו, יא, אשריך, או. למה? כי כבר נפלת לזרועות הייאוש. ומה הסיפור שלך? ואיך היצר הרע מייאש אותנו? הוא לא נותן לנו להסתכל על נקודות הטובות שלנו.